הגעתי, ושאלה נהיגה מככב עוד פעם. נראה שהיה תור בלייטרג, אז יופי שנרשמתי מוקדם. אני עם ראיו בשולחן, יש צחוק עם רצח. הוא בא לשלם מהביג, אבל לא שם לב שהשמאל עוד לא שילמה, אז היא שילמה ואז הוא החזיר, יוצרה, נצר יד של 10-8 סוט מאנדר דגן בילף אותו כי הוא ידע שהוא ריק. ואני אחרי זה, יד אחרי, הפסדתי לבחור הזה עם סט 7, כי הוא דחף מטיל ג'ק 5 אוף. הפסקה הראשונה, תכלת חוץ מהיד הזאת עם הסט 7 שהכפלתי את הבחור, לא קרה שם דבר מעניין. אני וראיו מתווכחים בשולחן האם הבאבל של המיין איבנט יהיה מהיר יותר כשיש יותר שחקנים או איטי יותר. הוא כנראה שכנע אותי שזה יהיה איטי יותר. מהיר יותר, סליחה. מה אתם חושבים? טוב, התקצרתי, ואז ג'ק 10 סוט, פתחתי, פלופ ג'ק 8-8. ביג החזיר אותי, אולי אפשר לצאת מזה. לא יודע, לא בטוח. אז זוהי, יש אזעקת אש. זמן שאנחנו בתור לכדור השני. וואלה, בערך 20 דקות של תור בקטנה. נרשמים. טוב. זה קורה לפעמים. You come back to the same exact table, the same exact seat. Let's go. הפסקה ראשונה, סליחה, שנייה, ראשונה אחרי הריבאי, אנחנו עדיין על התחלתית. ראיו הפסיד עם אלקוט, אז הוא עצוב. Do a sad face. אוקיי. זכיתי בדובי בהפסקה. הנה דובי. האם זה אומר משהו על הטורניר הזה? פעם קודמת שהביאו לי אגרוף, אז נכנסתי לכסף. אולי הפעם שזוכים בדובי ניכנס לכסף? טוב, שום דבר לא הלך לכיוון שלי היום. פשוט התקצרתי ל-10 ביג, דחפתי קווין 9, סוט בקאט-אוף, כפתור היה עם הסמאק. ג'י-ג'י. ננסה עוד פעמיים אחר. טוב, חזרה בחדר. גיליתי שיש היום אירוע צמיד אונליין, אז נשחק אותו, $1,000. מקווה שיהיה ספוטים מעניינים. קופה גדולה מתהווה פה. יש לנו פול 3 שאנחנו מפסידים בעצם לרביעיות ולשישיות. כנראה שלא נקפל. 12,600 בקופה. יכול להיות לו 5-7 שאנחנו מנצחים, יכול להיות לו פלאש דרואים. לא נראה לי שהוא עוצר פה עם רביעיות ועם שישיות, אז יש לנו אולין די ברור. בהצלחה לנו. וואו, הוא שילם עם 3-5, חוסם פול, אוקיי, וואו, הכפלה. יש פה את מר having fun הזה, שהעף בשני כדורים כבר, ובכדור השלישי אני באתי לתפוס אותו עם אס מלכה, אבל היה לו 4-5 סוט, אז הכפלתי אותו, חזרה להתחלתית. איי, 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 יש לנו צבע נגד פול. ג'י ג'י נגד הכבס. פתח לחמש איקס עם אסים, היה לנו פלאשטרו. שילמתי בביג, ואז דחפתי על הסיבט שלו, הוא שילם. טוב, אנחנו נרחם על עצמנו על האפס משלושה כדורים האלה, ושניים בלייב ואחד באונליין בנטפליקס. תראו מה זה פה. אני מקווה שהוא יצליח לשלם.